מה הנושא? טוב, בסדר. הנושא הוא כלום. כלום. נו, מה אין טוב? מה אתה רוצה מהם? שאני חושב מה זה כלום? כן, מה זה כלום באמת? זה לא עזר. מסקנה? שלא חשבת. שאני כאילו מנסה לשאול, בסוף התהליך הזה של החיפוש שדיברנו עליו קודם, זה כאילו קורה... אני דיברתי עליו קודם. אתה דיברת. אתה שמעת אותו קודם. שמעתי מדי פעם, זרקתי מילה. נו. זה קורה מעצמו כאילו? מה קורה מעצמו? מה אתה רוצה? אני מנסה לשאול, נכון, אמרת, להסתכל מעלי פנימה? כן. אבל אתה מסתכל, ואז אתה קולט המקיף, ואז אתה קולט שיש לו עוד מקיף, ועוד מקיף, ועוד מקיף, ואתה כל פעם יוצא החוצה, ויש לו עוד מקיף, ועוד מקיף. אז כדי לצאת מכל המקיפים לגמרי. אני פספסתי אותך במשהו אחר. אתה עוד תקוע לי עם הבחורה, תגיד לי. ואתה עכשיו רוצה לפגוש את אלוהים? מה נסגר איתך? אני כן, אתה רואה, בגלל זה... אז תחליט, יש לך דייט, עם מי אתה רוצה לצאת? עם אלוהים, עם עצמך או עם הבחורה? מי אתה רוצה? שניהם. עם שניהם, תחפש. אבל אני שואל את השאלה הזאת. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה עכשיו? שואל את השאלה. איך אתה רוצה להתבונן אני פנימה, אם עוד לא הסתכלת אני החוצה? אמרת שזה לא משנה מה אני עושה בחוץ. לא, זה לא משנה מה אתה עושה, אבל זה משנה מה אתה מבין. כשעוברת לך מחשבה בראש, בראש, אני רוצה להכיר אותה, אז יש לך את העומקים עד הפנימה, כבר הגעת הפנימה? לא. וזה לא משנה מה אתה עושה בחוץ, אתה עושה מה שאתה רוצה. אבל בעומק, בהתבוננות, זאת אומרת, אני רוצה אותה, מה אתה חווה? שאתה רוצה אותה? כן. אז אתה עוד תקוע לי בחיצוני, אתה עוד תקוע בחיצוני. אתה עוד תקוע בחיצוני. אז מה, אני צריך לעזוב את זה כדי להתעסק עם זה? לא, הבנתי. תראה, בסוף אתה תמיד אומר אני רוצה משהו, אתה אומר אני רוצה לאכול, נגיד, בסוף אתה רוצה משהו. כן. אין, אבל בחוויה, בתחושה, בהבנה, אתה באמת רוצה אותה. יש לי גם את החלק הזה שמסתכל פנימה, שמבין גם פנימה מה אני באמת רוצה, יש לי את זה. כן, מה אתה באמת רוצה? אני יותר רוצה להרגיש טוב. אבל אז למה אתה רוצה אותה? זה יגרום לך להרגיש טוב. אני כן מקשר. היא גורמת לך להרגיש טוב. אני לא מבין איך זה מתקשר. היא גורמת לך להרגיש טוב? כן. איך היא גורמת לך להרגיש טוב? הנה, עובדה אני רוצה אותה. לא, זה אומר, אולי אתה רוצה משהו שהוא עושה חרה. יכול להיות, אבל מה זה שאתה רוצה אותה? זה שאתה רוצה אותה, זה אומר שאתה חושב שהיא עושה לך טוב. אבל למה אתה חושב שהיא עושה לך טוב? זה כבר משהו אחר, אבל אתה מבין מה אני אומר? אני כאילו, אני יודע להיכנס פנימה, אני לא יודע איך להתעשק. אני שואל אם אתה מבין מה אני אומר. אני אומר שיש מדרג. אני רוצה את X. מאחוריו מסתתר משהו, מאחוריו מסתתר משהו. אני יודע מה מסתתר מאחוריו ומאחוריו. מאחורה מסתתר עוד משהו, מאחורה מסתתר עוד משהו, מאחורה מסתתר עוד משהו, מאחורה מסתתר אני, מאחורה מסתתר כלום. אתה חייב להיכנס דוך מבחוץ, אתה לא יכול איכשהו להשתחל פנימה בלי שנכנסת מבחוץ מסודר. נכון. אז כשאתה אומר אני רוצה אותה, אתה באמת מחובר למציאות, היש אין, רוצה אותה, זהו? לא, אופן מלא. יפה, אופן מלא. זו התשובה, אופן מלא. למה? אתה רוצה, לא צריך. אמרת אתה רוצה לראות מה יש עוד אחד פנימה, לא? נכון. אז אני מסביר לך. זה עם קשר אבל למה שאני עושה בהם. לא, זה עם קשר, זה הכי קשור. זה הדבר היחיד שקשור זה זה. אני לא אמרתי לך לא להתחיל עם הבחורה. אמרתי לך השאלה מה אתה רוצה. אתה כן, כן אומר כאילו לעזוב את זה. וללכת לזה. אמרתי לעזוב את זה וללכת לזה? זה ככה זה נשמע. ככה זה נשמע? כן. אז הנה, עכשיו אני אגיד הפוך. אל תעזוב את זה ואל תלך לזה. תשאר עם זה ואל תלך לזה. אז לא, בתחילת התשובה אמרתי, אתה תקוע שם, בוא לכאן. כי הראש שלך בעומק תקוע בבחורה. הוא לא תקוע במי אני לפני שהייתי. הפוקוס שלך, התודעה, היא לא נמצאת פנימה, היא נמצאת החוצה. איך אני משיג אותה? היא לא מי אני לפני שהייתי. זה שני כיוונים שונים. נכון. אז מה אתה רוצה? תחליט, אתה רוצה את ימין או רוצה את שמאלה? בראש שלך. אני צריך לעזוב אז בעצם. אז תעזור, מה לעזור? לא, אני לא רוצה לעזור. אז תישאר באמצע. בוא נראה, אני אעשה ככה, שאני שוב עם עצמי, אני אכנס פנימה. נכון, אתה אומר לאלוהים, תקשיב, אני רוצה להכיר אותך, אבל במשך היום אני רוצה לבגוד. בלילה, אני... בלילות, בסוף היום, תקשיב, שלא יהיה מה לבגוד, כי זה כן נופל משם, לא? לא, לא, לא. כשתיקח את אלוהים לטיולים שלך, אל תבוא לא בוגד. תסיר, אתה נשאר לך בוגד. אם אני מראה את זה לדרוס, שתיקח את אלוהים לטיולים שלך. אתה אבל למדת את הכוונה, אחרי שתצרף אותו לכל מה שאתה עושה, עכשיו זה כבר טיולים. זאת אומרת, תקשיב אלוהים, אני רק איתך,
עכשיו ביחד בוא נלך להכיר אותה, ביחד בוא נלך לפה, ביחד בוא נלך לשם, אתה כבר לא עוזר. אבל בכל מקרה עושה דברים בעמיון. זה הרבה יותר דתיים ממה שזה. בסדר. זה אבי אבות הדתיים. אבל כרגע, אצלך, כשאתה חושב עליה, אתה לא חושב על הפנימי. זה היה נראה לשורשה של... כל אחד ככה, לא? כל אחד ככה. אתה מחבר את זה כל עצמם, כל הזמן לשורש. איפה מי יש כתות את זה? מה, כשאתה אבי אבות הדתיים? כן. כן? כן. אבל אתה אוכל, זה כאילו לא, אתה... אתה אוכל. אצלך זה שניים, אצלי זה אחד. אני מסביר לך. אצלך כרגע אתה צריך להחליט, זה או זה. מה, איך לי שאלה, אתה תמיד מחובר לאלוהים גם כשאתה מדבר עם הבחורה? מה הכוונה שם עכשיו, כאילו, מה? אתה תמיד מודע לזה שהכל אחד גם, תראה, כשאתה אומר לה אני רוצה אותך, או כשאתה עובר איתך מחשבה אני רוצה אותה, אתה גם זוכר שזה לא משנה? אני תיאורטית. לא, בפועל, בחוויה. תיאורטית, אני זוכר, כן. מה זאת אומרת תיאורטית? תוך כדי שאתה אומר לה אני רוצה אותה, אני לא רוצה אותה. אני כן יכול להסביר למה כל אחד, אבל אתה מבין, כאילו, אני לא בעלות בעצם. כשאתה מוציא מהפה שלך את המילים, אני רוצה לנסוע לבסיס. אז הוצאתי מהמילים, תפה. רגע, כשאתה אומר, אני רוצה ללכת לשם, אתה חווה שיש הבדל בין שם לשם? כן. אז זה בעיה חמורה. למה? כי אם היה לך שכל, כשהיית אומר אני רוצה ללכת לשם, היית רואה שם את מה שיש שם. ואז היית מאמין שזה אותו דבר בכלל. כל מה שצריך לעשות כדי להגיע לאחד, זה להסתכל פנימה לתוך השם, לא משנה מה, ואז אתה רואה גם את השם. זה אותו דבר בסוף. אתה אומר, אני רוצה לאכול, אם אתה מבין מה אמרת, אתה רואה שזה לא שונה מה אני רוצה למות, או מה אני רוצה להישאר רעב. זה אותו דבר. בחיצוני זה נראה שונה, בפנימי זה אותו דבר. אותו אחד. מה אתה אומר? אני מולבל לגמרי. לגמרי? לא, מולבל. אוקיי. כי, לא יודע, איזשהו ברח לי מהשאלה הראשונה, של מה שאני שאלתי. תקשיב, מה אתה רוצה? תשובה על מה זה כלום? אתה רוצה תשובה? כן. את הספר קראת? כן. את כולו? לא קראת. להיות אלוהים, את כל הספר סיימת? לא ברצף. סיימת? כן. מהעמוד הראשון לעמוד האחרון? לא ברצף. לא אכפת לי ברצף. קראתי כל המאמרים שלו. תענה לי מה שאני שואל. האם יש עמוד בספר שלא קראת אותו? יכול להיות. יפה. תמשיך לקרוא אותו. אחר כך נעשה בחינה. אם אחרי הבחינה זה לא יעבוד, ניתן לך תשובה למה זה כלום. כי אתה שואל שאלות פילוסופיות, אז תקרא את הספר. חבל לדבר על זה. זה מה שאני אומר. זה מה שאני אומר. מקודם שאלתי שאלה מעשית, עכשיו שאלה פילוסופית. נו, זה נעשה. כאילו, אני חייב לעזוב את המעשי כדי להתעסק בפילוסופיה. לא, הפילוסופיה שלך הוא לא מעניין, תתחיל להיות מעשי. כשעוברת לך בראש מחשבה, אני רוצה אותה, שאל את עצמך, מה זה אומר אני רוצה אותה, למה אני רוצה אותה, וזה, ואם תעשה את זה מספיק פעמים, אתה בסוף תגיע לראשון. אני עושה את זה גם ככה, בלי שום קשר. אז תעשה את זה יותר, אז רגע, אתה רוצה להגיע לראשון? כן. אז תעשה את זה יותר. מה זה יותר? יותר זה בעצם לעזוב את מה שאני מתעסק. למה? כשאתה אומר, אני יכול להגיד לה אני רוצה אותך, אתה יכול ללכת לאכול, אבל תחשוב למה אתה רוצה. תבדוק, את אותו דבר. זה בזמנים שונים, זה מה שאני אומר. למה בזמנים שונים? אתה לא יכול גם לאכול וגם לחשוב למה אתה אוכל? לא. אי אפשר. רגע אחר כך. שנייה אחר כך. למה אני אוכל וגם... אתה לא יכול גם ללכת ברחוב וגם לשמוע מוזיקה? מה, אי אפשר? שתיים? זאת אומרת, ראה, אם אני שומע מוזיקה אני חייב לעצור. אדם ללכת... באיזשהו מקום כן. כשאתה הולך ברחוב אתה מדבר בטלפון? איך אתה יכול? מה, גם... איך אתה מסוגל? איך אתה מסוגל? איך אתה שתי פעולות בו זמנית? אבל זה לא בו זמנית ממש, זה... אתה יכול לאכול ולחשוב עליה? כן. לא, אבל אתם יודעים מה אני אומר? זה לא באותו רגע. כשאתה אוכל, מה אתה חושב? כשאני אוכל, זה מה שאתה אוכל. יכול להיות שב... רגע. כשאתה אוכל, אתה חושב על זה שאתה אוכל. מה בדיוק אתה חושב? אתה חושב איך מה השיניים עושות? מה אתה חושב? אתה אוכל, אתה אוכל, מה יש לך לחשוב? נכון. אז מה יש לך לחשוב כשאתה אוכל? על הפעולה שאתה עושה. איזה פעולות אתה חושב? מה? אתה אומר, רגע, בוא ניקח את... כן, זה קורה, זה קורה אוטומטית, אבל כן, זה קורה באיזשהו... יפה. באיזשהו. ושאר הזמן מה אתה עושה? שאר הזמן? על מה אתה חושב? על מה אתה חושב? חושב על העבודה שלי. יפה. אז עכשיו תחשוב על משהו נוסף. אני אעשה את זה. אז טוב, תעשה את זה. אני חושב שהוא כי הסתבכת פה, סך? כן, אני חושב לא קראתי. אפשר כאילו? איפה שמקום? תקשיב שנייה. אתה אמרת, הוא אמר לך, אתה מסתכל על זה שאתה אוהב אותה. אתה בחיצוני, חיצוני, חיצוני. אז תשאל את עצמך, למה אני... ברמה כאילו של ה... שולחן. שולחן.
יש עומק. עכשיו זה לא היא, זה אתה קודם כל. למה אתה אוהב אותה? אתה אוהב אותה או שהמחשבה אוהבת אותה? עכשיו סתם לדוגמה. אתה רוצה לשאול את השאלה הראשונה, איפה הכלום? אז אתה צריך אצלה, אני רוצה אותה, זה לא אומר שאתה לא תרצה אותה, אבל תדע מאיפה זה בא. תתבונן פנימה. עוד שלב פנימה, מאיפה זה בא. שאלת השאלה מה זה לא. זה מה שאני אעשה גם ככה, זה לא קשור. אתה עושה את זה גם ככה? כן. כמה שעות ביום? לא 24. כמה שעות? שעתיים, שעות. יפה, אבל תוסיף שעות נוספות. תגידו, אתה צריך כאילו, אני אוהב אותה. מה זה, זה רציני, זה אתה רוצה להיות אלוהים לעובד שלוש שעות ביום. רציתי לקבל מזכור. אני לא מבין את זה. שתראה... מה פתאום נוצר ויכוח ממה ששאלתי? אתה נוצרת ויכוח. כאילו, אם הייתי מדבר על הבחורה והייתי שואל את השאלה. לא, היינו מוצאים משהו אחר ומסבירים לך את זה משהו אחר, לא על הבחורה. הבחורה זה רק הדוגמה. לא, אבל כאילו בגלל ששאלתי לפני שנייה לבחורה, אז כאילו השאלה הזאת היא... אתה חושב שזה בגלל. לא, לא קשור לבחורה. הוא עשה לך בסופו של דבר. אם הוא היה עכשיו שואל את השאלה הזאת, היית עונה לו משהו אחר, כאילו. הייתי עונה לו תשובה אחרת מאותו דבר. אותו דבר, הייתי עונה לו אותו תשובה, במקום בחורה הייתי שם עבודה. משהו אחר, אני מחליף את המילה. כל מגיד אתה רוצה את הבחורה, אתה רוצה את הכסף. זה לא שאנחנו נמצאים במקום שלנו. זה לא שאנחנו נמצאים במקום שלנו. אתה שואל את השאלה פיור, אין תשובה. הוא אומר, תעביר את זה לחיים שלך, למעשים. כאילו, אתה פה, אתה פה בשביל מה? בשביל כאילו, הוא לשמוע אותו? אתה פה בשביל להבין משהו שאתה חושב שאתה יכול לקבל אותו. בדרך כלל זה עוד יותר עמוק, עכשיו שאני לא יודע איפה זה. זה כל הרעיון, גם שילכת יותר עמוק, ומאיפה אתה? אין לנו שום בעיה עם הבחורה, אתה רוצה תכיר אותה, אפילו קודם הסברתי לך איך להכיר אותה, אבל תתבונן, לדוגמה, מה אני הסברתי לך קודם? זה לא היא התאהבה בי, זה היא חושבת שהיא מרגישה יותר טוב כשהיא איתי. נכון. לדוגמה. אתה מבין, זה אפילו זה. נכון. נגיד, במקום איך אני גורם לה להתאהב בי, איך אני גורם לה להרגיש טוב איתי. במקום איך אני גורם לה לרצות אותי, איך אני גורם לה להרגיש טוב ממני, אבל בגלל זה תרצה אותי. זה נראה שזה יורד לחיים כאילו? כן, לא, זה, אתה, השכל שלך מתחיל לעבוד, שאתה אומר, אני אוהב אותה, אתה חווה, אני מרגיש טוב כשאני איתה. כן, כן, זה, אבל זה מה שאני אומר, זה מה שקורה אצלי. כי עובדה שאני באתי ושאלת אותך את זה, כאילו. אז אני נתתי לך את זה. זה דברים בסיסיים, רק תבין, יפה, אז תתבונן, זה דברים בסיסיים. אם אתה אפילו עוד לא יודע מה גורם לה להרגיש טוב, איך אתה רוצה להבין מי היה... בגלל זה, שאלה קודמת שלי הייתה, זה מה גורם לה להרגיש טוב. אז אני מסביר לך, שאפילו מה שעשינו קודם, במקום איך אני גורם לה להתאהב בי, איך אני גורם לה להרגיש טוב כשהיא איתי. נגיד, אפילו זה, כבר זה זום אין פנימה, אתה כאילו מסתכל על התהליך בפנימי אחד יותר. נגיד, זה לא אני מביא למים, זה אני גורם לה להרגיש טוב מזה שהבאתי למים. תבין דוגמה, תבין זה עוד פנימי, עוד פנימי, עוד פנימי, עד שלנו.